שלום וברכה מוריי ורבותיי, שעת חינוך ההורים שבינינו שבזכותה נזכה בעזרת השם ובישועתו לילדים מחונכים ונפלאים. ושימו לב טוב, דיברנו מספר פעמים על כך שאצל כל ילד האבא הוא האדם הגיבור והמנצח. לכן אם אבא לא יודע לוותר, המנצח הוא מי שלא מוותר, והבן לעולם לא יסכים לוותר. לעומת זאת, כאשר הבן יודע שאבא שלו הגיבור והחזק מוותר, הוא מבין שהניצחון הוא בעצם הוויתור. ומאותו רגע הוא מחליט, גם אני רוצה להיות מנצח, ולכן גם אני הולך לוותר. היום אני רוצה לשוחח איתכם על משהו נוסף, שלכאורה לא תלוי כל כך בכם ההורים, אבל הוא תלוי מאוד בכם. ובכן, שימו לב טוב, כאשר יש משפחה שיש בה אחים גדולים ואחים קטנים, ובעזרת השם ובישועתו האחים הגדולים הולכים בדרך הנכונה והטובה. כל אח גדול הוא בעצם דמות שהאח הקטן מעריץ ורוצה להיות כמוה. כי הוא הגדול יודע מה שהוא עושה, מקבל שבחים, עושה מה שבא לו ואיך שבא לו, ואנחנו הקטנים אך ורק חולמים על הרגע שנזכה להיות כמוהו. באותה מידה, אם חס ושלום וחס וחלילה האח הגדול הולך בדרך שאינה נכונה וטובה, זה אמור להשפיע מאוד על האחים הקטנים. שם כבר צריכים לשבת ולקבל החלטה איך מנתבים את הקטנים שלא ללכת בדרכו של הגדול. אבל אני רוצה לחזור איתכם יחד למצב הטוב והנפלא של האחים הגדולים שהולכים בדרך הנכונה ועושים נחת. במקרים רבים, במיוחד כאשר יש פערי גילאים, נהיה ריחוק כלשהו בין הגדולים לבין הקטנים. משהו בסגנון של, נכון שאלו הגדולים הולכים בדרך המדהימה והטובה, אבל אין קשר לדרך שבה אני צריך ללכת, כי כביכול אנחנו מתחלקים לכמה משפחות. בעיקר זה קורה כאשר האחים הגדולים לומדים טוב בישיבות קדושות ונמצאים בפנימיה. זה נראה משהו כמו המשפחה שבחוץ והמשפחה שבפנים. אנחנו בעצם מבזבזים פה כוח חזק ועצום שיכל לסייע לנו בחינוך וזורקים אותו אל מחוץ לבית. כי אם היינו מצליחים להכניס את האחים הגדולים לתוך הבית ולהראות לקטנים עד כמה הדרך של האחים הגדולים סוללת להם בעצם את העתיד והם יכולים להצטרף אליהם ולהיות גדולים, חזקים ומבינים כמותם, היינו חוסכים הרבה מאוד שיחות מיותרות. כאשר הילדים נמצאים בחוץ ואנחנו כהורים מצליחים לחבר ביניהם, בין הגדולים לבין הקטנים, אנחנו בעצם גורמים לקטנים שלנו לראות את האבא הגיבור והחזק ואת האחים הגדולים הגיבורים והחזקים, משהו בסגנון של שר הצבא והמצביעים שאחריו, וכך מבטחים את עתידם של ילדינו בדרך הנכונה. ככל שנשמור על קשר, ככל שנמצא את אותם שעות איכות שיגרמו לקטנים להרגיש את הדרך הסלולה, הרי שבכך חסכנו הרבה מאוד עול והרבה מאוד שעות מיותרות בחינוך הילדים. בהצלחה רבה לכולנו וברוכים תהיו.